שלום לכולם, קוראים לי חן מועלם, אני בן 25, לומד ארכיטקטורה שנה ב' בויצו חיפה, ואני גר בערד, כן ערד, בטח אתם עושים את הפרצוף הזה שכולם עושים, ערד זה רחוק, חור כזה של נסיעה של איזה 4 שעות בערך, אז אתם שואלים את עצמכם איך הגעתי לויצו, באותו זמן עשיתי את המבחנים, התקבלתי, אז פשוט בחרתי להגיע לויצו, באמת שכאילו המקום הזה הוא מדהים, כאילו ממש אינטימי כזה קטן, קצת סטודנטים, אווירה טובה וחיפה בכלל, אני טעפתי בעיר הזאת. תחשבו מה זה לעבור מעיר כל כך קטנה לעיר כל כך גדולה. כרגע אני גר בשדרות בן גוריון, ממש 2 דקות הליכה לויצו, אני גר ממש מול המושבה הגרמנית, גני הבאים. אני גר עם חברה שלי, קוראים לה מזל, בת 24, והיא גם לומדת איתי, היא לומדת תקשורת חזותית, שנה ב'. בכל מקרה אנחנו גרים פה ביחד וכיף לנו וזה תענוג ללמוד ביחד, במיוחד שאנחנו באים באותו תחום. הנה זה החדר העבודה שלנו, תראו איזה בלגן. אז למה אני לומדת בחלות ומה הקשר בכלל? הכל התחיל אחרי הצבא, לקראת השחרור. התחלתי להבין שאני בן אדם שאוהב לצייר, התחלתי לצייר ולא סתם לצייר דברים רגילים אלא יותר התחברתי לדברים שהם תלת מימד, ציירתי דברים בתלת מימד ולאט לאט הבנתי שאני בן אדם שהוא גם אומני וגם ריאלי, יותר נוטה כאילו לאומני, והתחלתי להתעניין בכל הדברים האלה. ובהתחלה חשבתי שמה שאני רוצה ללמוד זה עיצוב פנים, ולאט לאט התקדמתי עם הזמן, נרשמתי ל-6B, למכינה 6B בתל אביב, למדתי שם את כל העסק והתחלתי להבין שבעצם מה שאני אוהב ומה שאני רוצה ללמוד זה אדריכלות, שאדריכלות בעצם זה השילוב שבין העולם הריאלי לאומן, וזה בערך כל המשיכה שלי לדבר הזה, נמשכתי לזה, ראיתי שאני מאוד אוהב את זה, והנה אני פה, אני לומד בחיפה עם חברה שלי, כיף לי, ובאמת הלימודים האלה זה הדבר הכי טוב שיכול להיות, כי לא כל אחד הולך ללמוד את הלימודים האלה, זה באמת לימודים שמי שהולך אליהם זה מישהו באמת אוהב אותם ולא סתם הולך אליהם, לימודים מאוד אינטנסיביים אבל כיפים. בנוסף, יש דברים שאני אוהב לעשות מחוץ ללימודים. אני אוהב ממש לבשל, באמת. זה חלק גם מלהיות סטודנט, לגור לבד, לבשל את האוכל של עצמך, אז אני התחלתי ממש לאהוב לבשל. אני גם ממש אוהב לטייל בג'יפים, שזה אהבה שלי. עשיתי קורס אמרים בג'יפים בצבא, שזה הקורס הכי טוב שבאמת הכי נהניתי פה בצבא. וגם היום יש לאחי הגדול ג'יפ, שבתקופה שהיו לי חיים לפני הלימודים, אז היינו מטיילים הרבה בג'יפ. ואני מקווה שבחופש נעשה את זה עוד. וזהו, זה אני בגדול. ביי.